אם יש ילדים קטנים או שאמא לא מרשה, אז או שהאמא מביאה או שהולכים פחות ככה עד הברז. דבר רביעי, השמיים האלה צריך לזרוק במקום שזה לא על כלים ולא על זה. מה עוד דיברנו? מה עם הכיסא שלך הצדיק? קח כיסא ותשב. זה להפסיק בין... כן, להפסיק. מויד אני לפניך מלך חי בקיום, שחזרתו בנשמוסי, זה דבר ראשון שיחיה את נשמוסי. בחמלו רבו אמונוסךו. לא, ככה הולך. מויד אני לפניך, בלי השם, כי זה לפני הנטילה. מויד אני לפניך. יראו גם את הילדים, כל הילדים, זה חייב עוד מה... לא כל הזמן, אבל כן. לא, קצת, הם הולכים כבר, ילדים זה כבר אמרנו. מויד אני לפניך, השם אלוקי, לא. מויד אני לפניך, שחזרתו בנשמוסי בחמלו. אחרי זה, בין בחמלו לרבו אמונוסךו צריך להפסיק רבו אמונוסךו. איך גדול האמונה של הקדוש ברוך הוא. כשם, כמו שהוא מחזיר את הנשמה עכשיו, כך הוא יחזיר בעזרת השם בתחיית המתים. יהיה בקרוב תחיית המתים, שכל המתים יקומו ושיהיה זה. עכשיו עוד הלכה מה למדנו? מה הכי חגרו לי? אז אתה מתנה? איך נראה פסרו, נכון שמור לך. למה זה אופשריים, מה מזה את אופשריים? חלומים להם. זה אוהבים מה הכי ודקרו לי. עוד ללמוד עוד אחד הלכה היום, שאומרים קודש בקדושה, בכתר, בכסר, שאומרים קודש, אז צריך להתרומם, תסתכלו ילדים, להתרומם ולהסתכל בשמיים, קודש. כתוב במדרש, הטור מביא את זה, אין לו נחת רוח כמו שעושים הקדוש ברוך הוא, זה נחת רוח, זה נכון, שעושים כזה. אז אומרים קודש, מרוממים גם את הגוף לקדוש ברוך הוא, קודש. אורייט? מה? למה צריך לעמוד ישר? כן, זה הלכתי כמו מלוכים ב-18 ובזה, אז ולהם יש דגל אחד. כן, אבל קדושה זה גם כמו זה. אבל בשביל זה הם עשו ככה שזה אחד. אז גם כן, בקדושה אומרים קודש. עכשיו ילדים אנחנו נחזור על השיר, כי יש לי עוד 5 דקות. בואו נראה עוד פעם את השיר. נשיר את זה קודם בלי המילים. Ishbati eschem, klamekol ishbati eschem, ishbati eschem, ay, im kimser v'adovaydi, ma tagidu lo, ay, ma tagidu lo, שכל לזבו עבוני, עכשיו בכל כולה, השבעתי אסכם, לא יצא ירושלים. השבעתי אסכם, לא יצא ירושלים. איי, אם תמצאו את דובו בביתי, מה תגידו לו? מה תגידו לו,
תפילה זהבו אבו ואני. עכשיו עוד ניגן אחד. אחר שובלתי, אבל לא שומע שום דבר. אחר שובלתי מייס השם, אוי שורה בקש. אחר שובלתי, אי מייס השם, אחר שובלתי מייס השם, אוי שורה בקש. I שבתי בבית השם כל ימי חיי, אוי לחזור בנוים בנוים השם לבקר חולו. I שבתי בבית השם כל ימי חיי, אוי לחזור בנוים בנוים השם לבקר ויכולו. אוי אחר שובלתי מייס השם, אוי אחר שובלתי מייס השם, אוי שורה בקש. אוי שבתי בבייס השם כל ימי חיי, אוי לחזור בנוים בנוים השם לבקר ויכולו למלאכה. קדשנו, אתם יודעים את הניגן הזה? קדשנו במצווי סכו, אבל אתם משנים בסיירו סכו, אוי סבנו מטובכו ושם ראשנו בשובו סכו. קדשנו במצווי סכו בסיירו סכו, אוי סבנו גם לידיים, אי מטייל ליבנו לעבדך באמת, מטייל ליבנו לעבדך באמת, אוי מטייל ליבנו לעבדך באמת, מטייל ליבנו לעבדך באמת. אוי מטייל ליבנו לעבדך באמת, מטייל ליבנו לעבדך באמת. יש כאן 5-6 ילדים שהם מקבלים מתנה עכשיו. חוץ מזה תקבלו מתנה לבית עוד מעט, תבואו עם האמא. ההלכה האחרונה, ich hatte nicht so wer dem Raum gewinnt die General. Du bist halt wohl fahren, machst du wohl fahren? Ja, nicht, ja. Ja? Ich habe gesehen, Du machst halt wohl, das ist הלכה האחרונה, הסיריזי, כיבוד איים, לא לשכוח, אומר הקדוש ברוך הוא, מי שרוצה לכבד אותי, כך אמר הקדוש ברוך הוא, שיכבד את האמא. לא אומרים לאמא לא, לא אומרים לאמא לא רוצה, לא אומרים לאמא אני לא יכול, לא אומרים שום אמא אומרת, אמא אומר ללכת לישון, הולכים לישון. לא קופצים מהמיטה 10 פעמים עד שהאמא צועקת שם, ביי ביי ביי, מה קורה? האמא אומרת לקום, אז קמים. האמא אומרת לעזור, הולך למכולת, הולך למכולת. לא אומרים לאמא לא אף פעם, זה לא שייך להגיד אמא, זה ממש קודש קודש, כאילו הקודש ברוך הוא. הקודש ברוך הוא, אתם תכבדו אותי, רוצים לכבד אותי, את הקודש ברוך הוא אנחנו לא רואים. אז תכבדו את האמא. זה ההלכה עשירי. מה? אבא. או אבא, כן. או מאמי. מה? היה כאן, אתמול רשמתי 6 ילדים ששילמו פעמיים. Du, mit du, wer noch? Nur sich geschrieben und nachher Wie heißen die Kinder? Einmal nicht. geschrieben, Mann.
Nicht das? Nein. Danke, Schwarz, nein, ist nicht so. טוב, wer sind die Kinder, so haben ja הילדים שחימלו פעמיים? כיוונתי רק פעמיים. שחימלו פעמיים את הקריאה שמע? אני רק פעמיים. אתם היום. מי זה מחר גרולה? אני עושה על 6 דברים הגרלה. על זה, בסדר. אז כל אלה גרי בצ'יק-צ'ק. יואב ספורי. תביא לי שמה. תביא לי את הספרים, האמצעים בין זה. כן, כן, השלישי. לא, זה השלישי. זה. כן? גם אבוי לשחי, כמו איך כאלה. תביא לי... יש פקים, הוא הסניש לי איתן. אני יודע, צריך להפחד. בסדר. 1, 2, 3, 4, 6 ושעון. 6 חבר'ה, אלה שהם כיוונו, יוציאו פתק. נם, גיר, תשפט ובאי בברדנו. אחרי זה יקבלו דבר טוב, אחרי זה תבוא עם הזה. Was? Ja, dann macht noch ich noch. Ich gehe nicht genau so. Kitzer, mach, die mal ehrlich. Was ist da wohl auf die ganze Zeit? In der Seite? טוב, אלה שכיוונו יקחו פתק ו7 חבר'ה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9 היום או אתמול זה גם זה Genau so, wir machen nicht keine Gottes, wir sind Kinder, 9 Kinder. Nicht 9 Kinder, sind mehr als 12 Kinder. Ich gehe, kennst dich, ich nehme noch rein, טוב. לוזר, גיל. הוא עובר עכשיו, שימן, לא לפצוח את זה רק עד הסוף. הסוף גשרים. כן, נם. מי שיבן? איך. יש לך מי גיבן? איך זה, פיין. מי שכתוב לך? הנה, הוא עושה שרים, זה ספר. אם יש אחים, אז רק האח הגדול מקבל. טוב. רק האח הגדול. נה, לא. מי כתוב זה? עכשיו ילדים, לך כתוב ספר, לך כתוב ספר. אני לא קיבלתי ספר. אני לא קיבלתי ספר. אחים רק אחד. רשום לי פה. רשום לו פה ספר. רשום לי פה. ספר. אהבתי דקות על בספר חסר. ספר. לא נכון. ספר. רשום לי ספר. אבל לשמור את זה? לשמור את זה? לשמור את זה או להביא לך? לא, ועוד מי רוצה ספר? מי עוד, ויש גם את השעון, מי שכיוון כל הזמן? אני יצחק ליביש. כן, בסדר. טוב, עכשיו ילדים עוברים, מקבלים דבר טוב, ואיזה תבואו עם ההורים וזה. לא קיבלתי. לא ככה, לא יכול ככה. לא. לא, תבואו ככה מכאן. אפשר לפתוח? רגע, כן דבר. תלכו רק מכאן, כולם תלכו מכאן. לא, יכולים לשמור אותי. בסדר? תוציא אותו צדיק, מאוד אוהב אותך צדיק. לא קיבלתי. מכאן, רק מכאן. לא קיבלתי. אם תיקח אותי. לא קיבלתי.
לא קיבלתי. לא קיבלתי. לא קיבלתי. לא קיבלתי. עכשיו כולם יוצאים, מי שקיבל יוצא? מי שקיבל יוצא. קיבלתי. כן? מי שקיבל יוצא. לא קיבלתי. אנשים הם אין מן הרעיונים. לא קיבלתי.